אז אנחנו יורדים לתוך, עצם הירידה של הנשמה יורדים לעבדות, עבדות של העולם הזה, עבדות של התאוות, שאנחנו חייבים לקבל, אנחנו חייבים לשמוע בכל התאווה. התאווה אומרת לנו מה לעשות כדי לקבל את התענוג ממנה. צריך לעבוד קשה. היום ממון זה תאווה גדולה, תראו כמה עובדים קשה בשביל הממון הזה. מוכנים לנסוע בכל כדור הארץ, להרוג אנשים, לריב, הכל, רק לקבל את התענוג הזה. זה נקרא סוד העבדות, שאדם נהיה עבד לתאוות שלו. ובאמת, כשאנחנו יורדים לפה, אנחנו בסכנה גדולה מאוד. אנחנו בסכנה מאוד, מאוד גדולה. מדוע? כי יכול להיות שהתאוות שפה יש בעולם הזה, הן יכולות להתגבר עלינו, ובדור שלנו אנחנו רואים שהן גם מתגברות, לא רק יכולות, זה לא רק אפשרות, זה גם מעשה, מתגברות עלינו, בכאלה עוצמות, שמה הסכנה שבזה? אומר רבי נתן מליקוטי הלכות, הסכנה הגדולה, שמרוב התגברות התאוות על האדם, הוא נהיה כל כך עבד להם, עד שהוא בכלל שוכח את התכלית האמיתית. אדם יכול לשכוח מגודל התאוות, בכלל בשביל מה הוא בא לעולם. מה הוא שוכח? הוא שוכח, השכחה, שאדם שוכח ומפסיק להאמין, יכול להגיע למצב כזה, שבכלל יש תענוג כל כך גדול, כל כך גבוה, הרבה יותר מכל תענוגי העולם הזה. ואז, כשאדם נופל לפה ויורד לתוך התענוגים האלה, אדם בסכנה מאוד גדולה. והקדוש ברוך הוא הבטיח ולא ידח ממנו נידח. הוא רוצה להציל כל נשמה יהודית, ולהחזיר כל אחד מאיתנו, להחזיר אותה למקום שלה. מה עושה הקדוש ברוך הוא? הקדוש ברוך הוא רואה שעשית רעך, היצר הרע, סמך מן בא אליו, אומר לו, אתה יודע, רובן, הוא כבר זהו, הוא כבר שלי. אז הקדוש ברוך הוא אומר לו, מה, למה הוא שלך? הוא מראה לו שטרות. מה זה השטרות? השטרות אלה, למעלה זה השטרות, הם הוכחות כמה הוא מכור לי, כמה הוא מכור לתענוגים שלי. אומר לו, היה סמך מן לקדוש ברוך הוא, הנה, אתה רואה? זה עבד עולם. זה המושג שנמכר לי לצמיתות, לעולם העד. זהו, הוא כבר הוא חלק שלי. כשהקדוש ברוך הוא שומע את זה, הוא מתחיל להקפיד על הסמך מן. מתחיל להרגיז לו, אומר, מה הוא אומר לו? אומר לו, רגע, בסדר, תוציא את כל השטרות שלך. הוא מוציא את כל השטרות, בבית דין של מעלה, מוציא את כל השטרות. אומר לו, תראה לי את התאריך. מה זה התאריך? תאריך של כל עבירה שהוא עשה, בן אדם. כל עבירה, הוא מראה לו, תראה, אתה רואה יום זה וזה, שנה זו וזאת, ואת המקום, הכל, יש שם עם צילומים, הכל. זה, לכן יש היום לוויינים, להראות לנו שגם למעלה מצלמים אותנו. הלוויינים זה הכל, זה הכל, זה, להראות לנו שגם מעל הלוויינים מצלמים אותנו. אז הסמך מן בא ואומר לו, הוא מביא לו את כל הראיות. הקדוש ברוך הוא אומר לו, זה לא מועיל. מה זה לא מועיל? הנה, תראה, בית דין, נכון? בית דין מתנהג על פי דין תורה. דין תורה, הנה, אני מראה לך שטרות חתומים, הכל אמת. מה הקדוש ברוך הוא עושה? רשי אומר, זה רשי. רשי אומר שהקדוש ברוך הוא אומר לו, לא, השטר שלי קודם. הנה, אני אראה לך את השטר שלי. לפני שאתה נבראת, הם כבר היו עבדים שלי. לא משנה ממתי תביא את השטרות שלך, תמיד השטר שלנו לקדוש ברוך הוא, שאנחנו עבדים של הקדוש ברוך הוא, תמיד קודם לשטר של הסמך מם. מה עומק הדבר? עומק הדבר זה שאנחנו יורדים להתמכרות של העולם הזה, להתמכרות של התאוות, ההנאות של העולם הזה, אנחנו לאט לאט שוקעים. שאדם שוקע ומתמכר לתאווה, מה יכול להוציא אותו מהתאווה הזאת? מה יכול להוציא אותו עכשיו מההתמכרות הזאת? עכשיו אדם יש לו אהבה מאוד גדולה, הוא חייב אכילה, שתייה והתאווה ידועה, רק תנסה לו לתת לו את שלושת הדברים האלה, והוא הולך מחפה רבון. אתה רואה שהוא הולך למאפיה הרוסית, להרוג אנשים, הבן אדם הזה. מה יכול להוציא אותו ברגע אחד, בשנייה אחת, להוציא אותו מכל התאוות האלה? תענוג יותר גדול, בדיוק. תן לו רק תענוג יותר גדול. איפה אפשר לראות את זה? אמרנו פעם, לפני כמה זמן, מי שרוצה לראות, ללמוד דרכים בעבודת השם, אם יש לו אפשרות שיהיה בחירות לכנסת, שישתדל, אם הוא יוכל, להתחבר לאיזה כמה, לשבועיים שלושה, לאחד מהמועמדים לראשות הממשלה. תראו מה זה עבודת השם. יהודי קם בבוקר, בחמש בבוקר, לא אוכל, לא שותה, לא רוצה שום תאווה ידועה, לא אכפת לו שום דבר, עד אחת בלילה, חמש בבוקר, 20 שעות, עובד, במרץ, נוסע ממקום למקום, מדבר, איזה חיות. וואי, זה פלא פלאים, איזה חיות יש לו. אומרים לו, כבוד המועמד להיות ראש הממשלה, תאכל משהו, אתה לא תהיה בריא. אז תוך כדי הנסיעה ממקום למקום, הוא לוקח איזה חתיכת עוגה רק בשביל לקיים את עצמו. הוא אומר, לא, אני פרוש, אני כבר, אני ביטלתי כבר את כל תאוות העולם הזה. פעם מישהו סיפר לי על כזה סדר, אמרתי, אי רצון שאני אזכה לעבוד את הקדוש ברוך הוא, כמו שהוא עובד, את מה הוא עובד? את הכבוד. הכבוד
הגאווה והכבוד זה תענוג יותר גדול בתאוות הגשמיות. זה לא שהיהודי הזה, המעמד לראש הממשלה הוא נהיה צדיק גדול. לא, הוא נהיה עבד לתאווה ולתענוג יותר גדול. אז באותו רגע שמתגלה אצלו האפשרות, רק האפשרות, התנוצצות של התענוג היותר גדול, מיד זה מבטל את כל התענוגים הקטנים. מיד הוא פרוש מהם, קדוש וטהור, ממש פרוש מכל התאוות של העולם הזה. לא רוצה לאכול, לא רוצה לשתות. זה הסוד שנקרא שטרי קודם. שרש"י אומר, השטר שלי קודם. למעלה, הקדוש ברוך הוא ממליץ עלינו טוב, אבל איך זה מתגלה בתוכנו למטה? ואנחנו בדור שלנו, אנחנו רואים את זה הרבה מאוד. יהודי, רוב הדור, עד לפני כמה שנים, רוב הדור לא יודע, לא תורה, לא מצוות, לא כלום. אנשים התרגלו 20 שנה, 30, 40, 50 שנה, כל אחד לפי התיקון הפרטי שלו, עשרות שנים להיות עבד מחור בדור שלנו, מהשערות של הראש עד הכפות הרגליים, כולנו עבדים, עבדים. אדם היה קם בבוקר, היה אומר, הרי אני מקשר את עצמי עם כל התאוות של העולם הזה, הוא בפרט, כל יום היה מקשר את עצמו, פעם עם זה, פעם עם זה, כל מיני שיגונות, ואם אולי לא היה לו מוכין באותו בוקר, אז יש, רוצים לעשות אתר של התקשרות, שיגיד כל בוקר לאדם עם איזה תאווה להתקשר היום, תלוי ביום ראשון, שני, לפי התאריך, יש כאלה שאומרים שזה תלוי ביום שנולדת, יש כזה סודות בדבר הזה, אבל יורדים לעומק עומק התאוות של העולם הזה. ואנחנו רואים, ברוך השם, תופעה פלאית, באמת היא תופעה מאוד מאוד פלאית. אדם קם בבוקר, יום אחד אדם קם בבוקר, ואומר, לא רוצה את התאוות האלה. אומר לו, תגיד, אתה השתגעת? מה זה? אתה הולך לראות, אתה יכול להרוס את העולם, מה זה אתה לא רוצה? כל העולם זה התאוות, מה אתה השתגעת? מה פתאום אתה לא רוצה את התאוות? פתאום אדם אומר, אני רוצה לשמור את העיניים. הפעם מישהו בא ואמר לי, החברים שלו אמרו לו, אתה חייב פסיכולוג, מה זה לשמור את העיניים? מה זאת אומרת, לא נברא העולם, אלא בשביל הראיות, ההסתכלות. תראה גם, אבל אני לא יודע, שמעתי מאיזה רב אחד שצריך לשמור עיניים. מה הרב הזה יודע? בוא תראה, אני אראה לך בתורה, פרשת בראשית, סיפור בריאת העולם. הלכה חבל לטייל בגן עדן, כי תאווה אולי עיניים. אתה רואה, בסיפור בריאת העולם יש חיוב. אתה הולך תשאל את הרב, אולי אתה חייב להסתכל לכל הכיוונים. אז אדם, כל התרבות, כל המציאות שלנו, זה רק התחברות והתקשרות עם התאוות. פתאום אדם קם בבוקר, אומר, תשמע, אני לא רוצה את זה. מה אתה לא רוצה? זה אולי זה בעיה נפשית, מחלת נפש. שואלים את האדם, מה אתה כן רוצה? אומר, אני לא יודע, אני מרגיש שאני רוצה להתקרב לקדוש ברוך הוא. זה כבר בעיה פסיכיאטרית. עד עכשיו אדם אולי פסיכולוג יכול לעזור לך, פה חייבים איזה פסיכיאטר בכיר, שאתה חייב טיפול. מה זה להתקרב לקדוש ברוך הוא? מתחילים לחלוק על הבן אדם, לעשות לו מניעות, אתה הורס את הבית, אתה הורס את המשפחה, אתה הורס שאמא שאתה כבר חולה מרוב זה שאתה רוצה לחזור בתשובה. האישה, בעלי, התחתנתי עם בן אדם, פתאום נהיה לי חרדי, מה זה? מה הולך פה? הפוך, בכל הכיוונים. והפלא הגדול, שאדם מתעקש בכל הכוח, הוא אומר, לא, אני לא מוותר על זה. על מה אתה לא מוותר? תגדיר על מה אתה לא מוותר. הבעיה שגם לא יודעים בדיוק להגדיר על מה. איהו לא חזי למזלך הזה, הנשמה מרגישה שהיא לא מוכנה בשום פנים באופן לוותר על החיפוש ועל הדרך להתחבר לקדוש ברוך הוא. מאיפה נמשך הכוח הזה? איך פתאום אדם קם בבוקר מקבל כזה כוח, ובאמת אם אנחנו נסעים נתבונן בעומק הדבר, הכוח הזה זה נגד כל העולם כולו. לפעמים עומדים כנגד האדם, כל העולם כולו עומד כנגד האדם הזה. מאיפה האדם מקבל כוח? לפעמים באים, כמה סיפרו לי גם פה בחולון ובעוד מקומות, בחורים צעירים חוזרים בתשובה, באים לבית ספר, אז ההורים עוד לא מוכנים שעזבו את הבית ספר החילוני, אחרים לא בית ספר החילוני, אז הם לא מעתיקים מהלוח, שלחו מכתב הביתה, למה אתם לא מעתיקים מהלוח? המורה לא הייתה צנועה, אנחנו שומרים את העיניים. איפה שמענו כזה דבר? בחור ב-16 לא רוצה להסתכל על הלוח כי המורה לא צנועה. המורה אמרה, והתלמידים השתגעו פה בבית ספר הזה. איך זה יכול להיות כזה דבר? מאיפה האדם, הנשמה של האדם מקבל את הכוח? זה כל הסוד שרש"י אומר, שטרי קודם. מאיפה זה היה נמשך? הקדוש ברוך הוא מזכיר לאדם ניצוץ אחד מאין סוף, אחד חלקי מיליארדים שבע מיליארדים, רק ניצוץ אחד של התענוג של הנשמה שהיה לה לפני שהיא באה לעולם הזה. את התענוג של ההתחברות עם הקדוש ברוך הוא. ברגע
שאדם, ברגע שאדם מרגיש את התענוג הזה, הוא לא מבין, הוא לא, מכיוון שזה בא בהסתרה ובעלמה, לא תמיד אנחנו מרגישים. אור, פתאום אדם אומר, יש לי אור של השם, לא יודע, אני רוצה להתפלל. אחר כך זה הולך ובא והולך ורצו בשוב. אבל ברגע שהתנוצץ בתוכנו האור הזה, זה העבדות הקודמת לכל עבדות העולם הזה. זה השטר של הקדוש ברוך הוא, שהוא קודם לשטר של כל הסמך מהם. ברגע שמאיר בתוכנו ההתנוצצות הזאת, אדם קם על הרגליים ומתחיל להילחם עם כל העולם כולו. ולא רק עם העולם החיצוני. הקושי של המלחמה זה שאדם נלחם עם העבדות שבתוכו, עם כל התאוות שלו, עם כל ההרגלים שלו, ולא מוכן בשום פנים באופן לוותר על זה. זה, כל זה נמשך ממה שכתוב בפרשת השבוע, כעבדי הם. כי יש לקדוש ברוך הוא שטר על כל נשמה יהודית. והשטר הזה, זה הצוד התענוג שהיה לכל נשמה לפני שהיא באה לעולם הזה. והתענוג הזה, זה ההתחברות שלנו עם הקדוש ברוך הוא, ובאנו לעולם, נשכח השטר, אצלנו נשכח. הקדוש ברוך הוא יש לו כספת, יש לו, הוא מאוד מסודר, הכל מסודר, כל השטרות שם מוכנים. כל אחד בעיתו ובזמנו מוציא את השטר של כל אחד ומתחיל להעיר את זה בעולם. אבל פה בעולם הזה אנחנו שכחנו את השטר הזה. באנו לעולם הזה, באנו לעולם הזה, נעלם, נשכח מאיתנו. הסתתר, זה העולם. העולם זה העלמה, נעלם השטר הזה. זה סוד הכתב שהלך לאיבוד בין האילנות, בסיפורי מעשיות. ואנחנו באנו לעולם לחפש את השטר הזה. לחזור לעבדות האמיתית, להתחברות האמיתית, כי עבדי הם. וזה להתחבר בתענוגים רק עם הקדוש ברוך הוא ולא עם תענוגי העולם הזה. אבל כולנו יודעים כמה קשה הדבר הזה. איזה קושי גדול כל המציאות הזאת, וכמה היצר רע כל רגע ורגע מתגבר בכל הבחינות, בכל השיגונות של העולם. והיצר רע יש לו הרבה כוחות, מוריד רוחות של תומה חס ושלום לעולם. ואדם קם בבוקר, הוא לא יודע עוד שעתיים איפה הוא יהיה בכלל בכדור הארץ. ופתאום בא איזה רוח, מביאה אותו לפה. החיפוש אחרי השטר הזה הוא מאוד מאוד קשה, הוא מאוד קשה, כי יש העלמה גדולה. זה נקרא סוד בריאת העולם. בריאת העולם, עולם זה העלמה, נעלם השטר, נעלם הייחוד, הקשר בינינו לבין הקדוש ברוך הוא. עכשיו אנחנו מסובבים, מחפשים איך להתחבר בחזרה עם הקדוש ברוך הוא. מכיוון שהדרך מאוד מאוד קשה, אז הקדוש ברוך הוא רוצה לעזור לנו. מה העזרה שהקדוש ברוך הוא עוזר לנו? הוא נתן את כל ההשטרות, את כל העבדות, את הכל הוא נתן לצדיק האמת. הכל נמצא אצל הצדיק. אבל הקדוש ברוך הוא אמר, אתם לא יודעים איפה לחפש את זה בעולם. אני מבין אתכם, אתם לא יודעים לחפש. תלכו לחפש את הצדיק, כי כל העבדות אצלו. וזה הסוד של הצדיקים. יש כזה מושג שנקרא צדיק האמת, שכשהוא היה חי בחייו, אז הוא מסר את הנפש עד התכלית השלמה ביותר בשביל לעזור לנשמות ישראל. בגלל שהיה לו מסירות נפש כל כך גדולה לעם ישראל, הקדוש ברוך הוא נתן לו את הכוח להחזיר את העבדות לעם ישראל. והעבדות זה סוד השטר, זה עבדות רוחניות נפשיות, שהקדוש ברוך הוא נאבד לנו. התענוג של להיות עם השם נאבד לנו, זה הסוד של השטר, ואצל הצדיק זה הכל נמצא. וזה הצדיק שבחייו מסר את נפשו בשביל עם ישראל, קיבל על עצמו איסורים, אין ספור איסורים, כדי לעזור לכל יהודי ויהודי, עד ביאת משיח צדקנו. אז זה עכשיו כל השטרות שלנו, עכשיו נמצאים אצל הצדיק. אז השטרות שלנו היום יש שתי עתקים, יש עתק אצל הקדוש ברוך הוא, לעולם הזה הוריד שתי עתקים, אחד נמצא במירון, אחד נמצא באומן. אז כל אדם שרוצה לקבל הערה מהשטר שלו, הכוונה לקבל הערה מהשורש הנשמה שלו, מהדבקות בקדוש ברוך הוא, צריך לדעת זה נמצא במירון ובאומן, בלג בעומר צריך לנסוע לרבי שמעון, ובראש השנה צריך לנסוע לרבנו. והם מחזירים לנו את השטרות, הם מגלים לנו את שורש הנשמה האבוד שלנו, שזה כל זה זה הסיפור מעשה מעבדת בת מלך. הבת מלך זה השטר האבוד, זה ההתחברות הפנימית עם הקדוש ברוך הוא שהלך לאיבוד. איפה הלך לאיבוד? בארמון של הלא טוב, בתענוגי העולם הזה, משם אנחנו צריכים לחתור ולבקש איך עוזרים.